אין לך שאלה, אתה בשתיקה. יש לי פה משהו לא עניין. מה ההבדל? הרי כשאנחנו מדברים על האחדות, נכון? בוא נגיד שמישהו הביא לי בומבה בראש שלו. נכבדתי, התעוררתי, עשיתי תאונה, נכבדתי והתעוררתי. לא זכרתי מה היה שם, הייתי באחדות. זה קורה בבית. שנייה, שנייה, או שנכנסתי לישון וקמתי בבוקר. אתה חייב להתרכז איתי. בדיוק, זה מה שרציתי להגיד, אתה חייב להתרכז איתי. בדימוי זה כמו אחדות, נניח, בדימוי. אבל זה לא אותו דבר, כי אם אתה נגיד ישן, זה לא שבאמת לא היית קיים, כי אתה עדיין חלמת חלום, עדיין היית בתוך חלום. ובעידוד הקרה? אותו דבר, אתה עדיין קיים, עדיין אתה קיים, התודעה שלך קיימת. גם אלה שמתו מוות קליני, מתו, עדיין אמר, הייתי קיים, ראיתי, שמעתי, הכל אותו דבר. זאת אומרת, פה אני צריך לשאול את השאלות, מה? למה? אתה היום כתבת למישהו שאם הוא מת, הוא לא קיים. אבל זה לא נכון. סתם לא הייתי שאתה... לא, אבל שתלמד, בשבילך, בשבילך שתדע. בשבילך שתדע. ואם אתה מת, מי מת, מי השתנה? הגוף. יש רמות. אם אני מוריד לך אצבע, הגוף קיים, נכון? אז אם אני מוריד לך את הגוף, התודעה קיימת. ואם אני מוריד לך את התודעה, המציאות קיימת. אז מי שאתה באמת קיים. אל תתייחס הרבה למה שאני רושם, אין בעיה, אני גם לא אתייחס למה שאתה אומר, זה בסדר, אני אעשה לא טוב. אני לא יודעת את מורת הדבר, אני אתייחס לאנשים שיודעים. אם אני מוריד לך אצבע, הגוף קיים. אם אני מוריד את הגוף, התודעה קיימת. ואם אני מוריד את התודעה, מי שאתה באמת, כלום קיים. טוב, בוא נמשיך, עכשיו נסתכל. המציאות. המציאות הכוונה, הכלום. המציאות. אם תוריד את המציאות, הכלום. אם אני לא קיים, יש מקום בזמן בלעדיי. ואם גם אני לא, ואם גם הם הוא כנראה, יש את הכלום. אולי הזמן למקום את זה שיוצא אותו, אתה לא יכול לדעת. באתי להגיד, אם תוריד הכל, נשאר לך מחויב הראשון. זה דבר. לא, זה שאלה שאני שואל את עצמי גם כן. תראה, אני... אני מעניין אותי משהו אחר, למה אנחנו עוברים בנושא לנושא כל הזמן? זה גם שאלה מעניינת. סיימנו את זה כבר, לא? לא, אני רוצה להסביר לכם עוד דברים. שום מזרדה. טוב, אני מסביר, צריך להסביר, תקשיבו. אז אמרנו, אתה בכלום. אבל יש לנו עוד המון פרספקטיבות שונות. פרספקטיבה אחת אומרת עכשיו, כשאתה פה, זאת אומרת שהכי טוב לך והכי רע לך. כאילו, זה כאילו לא טוב ולא רע בעצם. לא טוב ולא רע. לא טוב, לא רע. עכשיו תסתכלו. עכשיו, יש לנו פרספקטיבה נוספת של מלך, פרספקטיבה נוספת של עבד. ופרספקטיבה של מעורבב. יש לנו ארבע. מלך, עבד, ומעורבב, וכלום. כן. יש כאילו, אין הבדל בין טוב לרע, רק טוב, פחות אחד, רק רע, פחות אחד, וטוב ורע מעורבב. עכשיו, בן אדם רגיל שקורא לו, צובטים אותו, קצת טוב לו, קצת רע לו. הוא לא באמת סובל, והוא לא באמת לא סובל. כאילו, הוא סובל, אבל יש גם משהו טוב. טוב ורע מעורבב. עכשיו, זה הפרספקטיבה הרגילה. עכשיו, אם אתה התהפכת וחזרת, עכשיו יש לך ארבע. אחד זה לא יודע. מה אתה מרגיש? לא יודע. פרספקטיבה נוספת אומרת, אני אלוהים. אם התהפכתי וחזרתי, זאת אומרת שכל מה שקורה פה, רצונו של מי הוא? רצוני. נכון. אז אם הכל רצוני, אז תמיד טוב לי, בשלמות. ואם קורה לך דבר רע, הכי טוב לך בעולם. למה הכי טוב לך בעולם? כי אתה אומר, אני כאלוהים עושה את זה. עכשיו, ולמה אם רע לך יותר טוב לך? כי אם אתה עושה דבר שהוא טוב לך, אתה אומר, בסדר. לא, אני אסביר לכם. למה כשרע לך, אתה יותר חווה את זה שאתה אלוהים? שזה בעצם אומר, למה הנפרדות היא טובה מאוד. כאילו, מההיבט של התשובות, אני ניתן פרספקטיבה למה הנפרדות היא טובה מאוד. למה? כי אם אתה עושה דבר, אם נגיד אתה כמלך, נגיד אתה כמלך, קונה בית. אומרים, בסדר, הוא מלך, יש לו כסף, קנה בית. אבל אם אתה כמלך, קונה בית והורס אותו, רואים למה הוא קנה את זה? מה התשובה? זה מה שהוא רצה. זאת אומרת, מתי אתה יותר חווה שאתה מלך? כשאתה עושה פעולות רציונליות או לא רציונליות? לא רציונליות. לא רציונליות. זאת אומרת, אם אתה היית אלוהים, חזרת, בראת, ואם יש לך חיים טובים, אתה אומר, בסדר, וואלה, סחתן עליי, אני אלוהים, בראתי את הכל, עשיתי לי חיים טובים, סבבה. נחמד. אבל אם אתה עושה לעצמך חיים רעים, זאת אומרת, למה עשיתי לעצמי חיים רעים? מה התשובה לשאלה, למה עשית? כי ככה רצית.
וואלה, אני כל כך אלוהים חזק, שאני עושה את מה שאני רוצה. ככה אני רוצה. אפשר לשאול שאלה? זה כמו, אני אקח את הכסף ואשרוף אותו. כאילו, שזה הפעולה לא רצונלית. זאת אומרת, אתה יותר חובש את האלוהים, דווקא כשרה לך. כשרה לך, אתה, אם אתה מבין שהיית אלוהים, אם אתה מבין את זה, אז כשרה לך, מהיבט מסוים, אתה חווה יותר שאתה אלוהים, כי אתה אומר, עכשיו אני חווה עד כמה אני אלוהים, כי אני עושה את מה שאני רוצה, כי ככה אני רוצה. כל זמן שטוב לך, אתה יכול למצוא סיבות רציונליות למה עשית את זה. כי אני טוב, רוצה להטיב, סיפורים. אם רע, אתה יודע מה התשובה? כי ככה רציתי. וואלה, ככה רציתי, אתה יודע כאילו מה זה, אני עשיתי כי ככה רציתי? דפה. פה שאלה על העניין הזה. כן. בוא נגיד עכשיו מישהו, סתם לדוגמה, חלה סרטן, הלך למלחמה ונהרג, עשה תאונות דרכים. זאת אומרת, אני לא צריך לכם, אבל הוא רצה את זה. הוא? אתה? מי זה הוא? אנחנו מדברים עליך. אז אני רציתי, לא, כן? כי אני אמרתי, שנייה. אני הייתי לכם מתנהל מהאחריות. שנייה, לא, לא, למה אמרתי, אני אלוהים, והוא אלוהים, ואתה אלוהים. לא, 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 זה לא... זה לא זה אלוהים, זה אלוהים, זה אלוהים, וכולנו זה זה, זה אותו אחד, זה אתה. בסרט שלי, כתמונית בעבר. שאתה בתוך חלום, זה לא כל אחד הוא אלוהים. ואני אלוהים ושבוע זה טוב. לא, זה יש אלוהים אחד שכולם זה הוא. נכון, הבנתי. ואחר כך אתה מבין שזה כל אחד. זאת אומרת... כאילו, כי מהצד שפה, אז זה אשכרה כל אחד הוא אלוהים. זאת אומרת... מהצד אני רוצה לחדד. מהצד שאנחנו מסתכלים נפרדות אחדות, אז יש אלוהים אחד שהוא כולנו. כן. מהצד שאתה באחדות, אז אין דבר כזה, כולנו אלוהים, אז זה אחד. עכשיו, כשאתה חוזר לפה, אז מהצד שאתה מבדיל בין נפרדות לאחדות, אתה אומר, יש אלוהים אחד, שכולנו זה אלוהים אחד. נכון. אבל כשאתה פה ואתה חוזר, אז אם אתה תסתכל על האנשים שפה, מנקודת המבט שפה, אז אתה לא תגיד, כולנו אלוהים. אתה תגיד, הכל אלוהים. זה אני בכבודי ובעצמי, האצבע הזאת זה אלוהים, אני זה אלוהים, זה לא אלוהים אחד כולה, זה לא כאילו, אתה מבין? מה הבנת להסביר? זה חידוד מחודד. אני רוצה גם כן, זה היה סוג של גם כן שאלה, קודם כל, אני לא... היי, לפני שאלה, מה הבנת? לא, רגע, זה קשור, זה בדיוק, חשבתי על זה. שדוגמה, כשהוא אומר כולנו, הוא מניח, כולנו מתכוון כל מה שהוא חווה. כל מה שהוא חווה. עכשיו, אני אומר כל לעצמי, מה שהוא חווה. אני אומר לעצמי, כאילו, מה זה כולנו? אני לא יודע, אני יכול להגיד רק על זה, כאילו... לא, כולנו מתכוון גם על השולחן. כולנו מתכוון על כל מה שישנו. לא, בסדר, כל מה שישנו. אני לא יכול להגיד עליו באמת, אני יכול להגיד רק על החוויה שלי. למה? אבל אם אתה חווה שאתה אלוהים, כי יש, אם אתה חווה שאתה אלוהים, אז כל מה שפה זה אלוהים. לא, כרגע. כרגע הוא בנפרדות, הוא לא חווה. כרגע אני חושב שאני חווה. אם אתה חווה שאתה אלוהים, זה אומר שחווית שהכל אלוהים. רגע. אי אפשר להגיד חוויתי שאני אלוהים ואני לא יודע מה לגבי השאר. רגע, אני מדבר על שאני חוקר את זה. אני קודם כל לא יודע מה הוא, יכול להיות שהוא רובוט. היא רובוט, אני רובוט, זה רובוט, הכל רובוט. אתה תרשום את זה בדף, אני רוצה להתקרב. זה נושא נפרד, אנחנו לא פעם עוברים נושא. אז אני לא זה, אני רק... היה עד היום משהו שלא דיברנו על אותו נושא, אבל תמיד על אותו נושא. טוב, אתה רצית... טוב, אני רוצה להמשיך. עכשיו תקשיב, אני רוצה לחדד את זה? כן. אז זאת אומרת, אם עכשיו נגיד, אני, אם הייתי, עשיתי היפוך, ואני עמדתי באחדות וחזרתי, אז זאת אומרת, הכל זה אני. זאת אומרת... הכל זה אני הזה. כן. לא הכל זה אני שפה, הכל זה אני שפה. כן. עכשיו, שעכשיו אני פה, נכון? שאני עכשיו... אבל אם אתה חושב את זה, אז כבר זה לא אני יותר מזה. אם באמת היית מבין שהכל זה אני, אז שאתה אומר אני, אז אתה כבר מתכוון לזה. אתה מתכוון לזה. זאת אומרת, באיזשהו מקום, מקבלים מדברים מישהו שהוא חולה סרטן, או שרד, או שהוא בתאונת דרכים, או ש... אני העליון, רוצה את הכל. כאילו, אני יכול להגיד כאילו שהוא בחר את זה? בוחר את זה? ברור. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם מישהו עוקב על ה... זה לא הוא, זה אתה. אתה בוחר. אני אקח אחריות. בסדר, אני בוחר את זה? אתה בוחר את זה. בסדר. עכשיו אתה בוחר את זה. תורה עכשיו את הפרחים, אתה בוחר את זה. אז אני צריך להרגיש צער עליו או משהו כזה. למה שתרגיש צער? זה אתה ככה אתה רוצה, מה הבעיה? אתה אלוהים, לא? אתה רוצה, אתה עושה. מה הבעיה? אני חושב שאם כאילו... אחותי הקטנה, אני אקרא לה איזה משהו, אם היא חסקה לסרטן או משהו, יהיה לי צער בלב. אחותך הקטנה של מי?
שלך, אבל לא שלך כאלוהים. לא, שלי שכאלוהים. אתה אומר, אחותי הקטנה, אבל אם אתה אלוהים, אז זה לא אחותי הקטנה. היא לא שונה מהשולחן. אבל גם אתה לא שונה מהשולחן. אם אתה אלוהים, אם אתה, אם כשאתה פה, ואתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז מה זה אחותי הקטנה? זה אני. ובאיזשהו מקום שאני עדיין פה, גם יש לי איזושהי כאילו הבנה כזאת שמה זה משהו, כאילו שהכל יש, אם אלוהים הכל כאילו שלם, יש גם את זה וגם את זה וגם את זה. בואו נמשיך, תסתכלו, מה אמרנו? אחרי שעשית את ההיפוך וגם לפני, אבל בעוצמה אחרת, שימו לב, אחרי שעשית את ההיפוך וגם לפני שעשית את ההיפוך, אלא שזה בעוצמות אחרות, יש לנו כמה נקודות מבט. נקודת מבט אחת אומרת, לא יודע, כשאתה פה ומסתכל על הדברים מנקודת מבט של פה, לא יודע, טוב, רע, לא יודע. עכשיו, נקודת מבט נוספת אומרת, זה הכי טוב שיש. אני חווה שאני אלוהים. כי ככה אני רוצה. למה זה קרה? ככה אני רוצה. למה זה? ככה אני רוצה. נכון, לא, זה, נכון, זה מצב שאני זוכר שאני אלוהים. זה לא כאילו, כשאתה מסתכל מפה, מנקודת מבט מעוררת. זה לא רק מפה. כי אם אתה פה ומסתכל, אם אתה פה, אין שאלה. אם אתה פה ומסתכל מפה, אז אתה לא יודע. כן. שום דבר לגבי זה. אבל אם אתה פה ומסתכל בחוקיות שלנו ומערבב את העניינים, אז אתה אומר, סליחה, אני זוכר שאני אלוהים. אני כבר יודע שזה אני ואני יודע שהייתי קודם פה, אתה כבר יודע משהו. ואז אתה אומר, הכי טוב לי. למה? זה מה שאני רציתי. עכשיו, אם קורה לך רע, אתה עוד יותר שמח. למה אתה עוד יותר שמח? כי אתה עוד יותר חווה את האגו. אתה אומר, אני כאלוהים עושה ככה. ככה אני רוצה. אני לא כפוף לך. אני, למה זה קורה? כי ככה בא לי. ככה אני רוצה. כאילו ממש חותכים אותך, אתה חווה ככה אני רוצה. אני כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. ככה אני רוצה. דמיין את העוצמה של החוויה. כאילו, אני רוצה את זה. ככה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני ארצה את זה? כי ככה אני רוצה, אני אלוהים, ככה אני רוצה שיקרה. אבל זה אתה יכול להגיד רק... אם אתה בטוח שאתה אלוהים. לא, שאין לך את ההיפוך. לא, ככל שאתה יותר בטוח שאתה אלוהים, ככה אתה יותר יכול להזדהות עם מה שאמרתי. אני מבין מה שאתה אומר. ככל, רגע, אני אחדד. ככל שאתה יותר בטוח שאתה בתוך חלום, ככה אתה יותר בטוח שאם קורה משהו בחלום, זה אתה רוצה את זה. ככל שאתה יותר בטוח שאתה הבימאי, אז אתה יותר בטוח שמה שקורה זה כרצונך. ככל שאתה יותר בטוח שאתה מושך בחוטים, אז אתה... זאת אומרת, אני הבנתי לך כאילו שתי דברים. זאת אומרת, ככל שאני יותר כאילו מבין שזה חלום, או שאני יותר... ככל שאתה יותר יודע מה קורה פה, כן. ומבין שזה אתה בכלל. אז זה אחד, עכשיו אני יכול יותר להתקרב, אבל יש את המשהו המוחלט, שאם עברתי היפוך, עברתי היפוך... היפוך זה עניין של עוצמה. כן. אותו חבר, אתה בעוצמה אינסופית. הבנתי. אבל אני יכול גם כאילו, עכשיו סתם, אני יכול כאילו במקום כאילו היפוך גם שתהיה לי הבנה. כאילו להתקרב יותר ויותר ולהזדהות. היפוך פירושו הבנה, מה זה היפוך? הבנה. כוונה שלמה. יש הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה, יש הבנה שלמה. יש כאילו עוד...